Dein Mutter braucht zu. Wow! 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 הצלחתי להרוג עם האנשים עם זה, אבל... איפה משיגים? איפה משיגים? זה יוצא ונראה כמו מגילת זהב כזו. אי, כפה. איפה משיגים את המגילה הזאת? זה יוצא לך בטרות, זה ממש קומון, כאילו... מגניב. ממש קומון. מה מגניב? לעמוד ולהסתיר לעידו מגניב? לא, תראי, אתם הולכים לישון. מה? אבל אל תשנה את הזה, תחכה שיתחיל. דרמון, הכי טוב במשחק. בוא, שתקל משהו מטורף בעונה החדשה על זה של דדפול בספינה. סגיל, דרמון מיטי. מבוט אפשר לקנות. דדפול. הדנפול האמיתי, כן. זה לא שהוא נותן בורצים לא כמו בן אדם רגיל, כאילו, לא כמו כל מיני. פשוט הוא לא נשמע. כל בן אדם. מי אתה? בורצים, אני מגיע לפניך. שאל אותה, לא באיתי בכלל. איפה הבוט? יש פה בוט, אמור להיות פה בוט. מוזר. אה, יש פה בוט, הנה. אמרתי לך. סבבה. לא, זה בעונה החדשה, אני יודע. כן, זה הבוט. נראה לי. מה? לא, היה פה בוט שמחר דרנג ומיטי. למה? היית ב-1400. אני לא אמורה להיות לג'ינדר.
כן, זה פיסטול מטורף. כן, נראה לו, נראה לי אפשר לעשות ככה ושמישהו יבוא לדבר אותך. אבל אני אגיד בפיסטול אני מתכוונן, אבל זה טרור מטורף שמישהו יתכוון לדבר את השיח. אני מתכוון לדבר את השיח. יש! לא, זה דווקא טוב. מי ששומר על כמו בלעד, זה נמצא במקום. שתי טיפות! סטיים! פיסטול טוב, אני רוצה אותו. זה פיסטול כל כך טוב, זה כמו סנייפר הפיסטול הזה. עוד אחד, שלום. לא, לא, אתה קודם ואז אתה הולך לשם. מה, לא בא לך, אילו, להיות במקומי אחי. לא, אני רוצה שאתה תצטרף, תודה בטוח, אבל אז תוכל לבוא בשקט. אבא. כדאי לך לשבת ליד אידור, להסביר לך מה לעשות. זה גם תסביר לי, גם אתה תסביר לי מה לעשות, אפשר לשלוח טייל שני לרנות. לרנות?
חשוב לי הנשק הראשון שלי במשחק. חשוב לי הנשק הראשון במשחק הזה. יאללה מוקר, בר יבוט, תבוט, תבוט, כי אני אין תקפות, אני קיבלתי, אין יבוט. שמור, אני שבת על השפה. תגידו לי איזה מקום אתם עושים. נראה לי לקצה ההר שם. אבא שלך ואני. נראה לי לקצה ההר שם. יש לגיע. לא, אתה לא עושה, מה לא? עושים אחד, אתה עבור כל איך שיש קדימה עוד. הנה עוד. פעם. הוא מסיים, אני עוד. אתה רוצה לשבור? לא נראה לי שמגיע למספס מקום אחר, אתה עוד מעט נוחק, הלו, סגן על הספה. שבצעה איזה, אני תלך לתחנת דלפון. לא, אתה עכשיו יש לי אחלה. אה, הנה, יש לך פה עיר, לך לעיר. איפה תחנת דלפון? שם, תשמור, אנחנו רואה. שם, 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 זה. יעזרת לי ממש, יכול להיות שיש לו מכוניות ואז אני אוכל לנסוע על ההר. זה יכול לעזור לי מפה כזה אני מבטר על בית טבע. לא, מה אני עושה? פיציתי. אוי, לא, מה עשיתי? למה עשיתי את זה? איפה? אני רואה. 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 תודה רבה, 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 תודה רב
בשביל שלומדים אחרים לא יהיה. אתה שני אנשים. זה נשק לא פשוט להוריד עם ה... מה זה? הנשק בין הטובים במשחק. לא, לא, אבל לך... תראי, לך תביא קוסמיק יפה. רואים לה, אל תתרגש. הוא חצי נראה. לא, רק את התאי שלך. לא, סליחה, אתה צריכה לתור להם. מה? עכשיו אני. אם היית שותה מהר את השיקוי, שיהיה לך אנרגיה? אני יודע, צריך לשים לב על הרגליים. רגליים עליך, מה שנקרא. אתה רואה את הספן הזה של הרגליים? זה לא שמישהו הולך לרחם. אתה רואה? מדהים, אתם מבקשים להיזכר, לזכור לא להסתיר במהלך משחק. זה היה יפה, וגם זה שוב, היה נשק שלא פשוט, זה לא איזה נשק שיורד סורות, זה יריעה יריעה. יריעה יריעה. אני מנהיגה חושבים שזה מדהים. כן, גם אני אהבתי. תרנגול הזה, תרנגול, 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 תרנגול. תרנגול, תרנגול, תרנגול. לא תרנגול, זה מפלצות עם נוצות. מפלצות עם נוצות, מפלצות עם נוצות. טוב, אנחנו ממש, הוא אומר לנו, לכו למקום של איתן. עוד פעם אני לבד. למה, הוא ישן פה? אני יכול לשים ברצפה פה? מה, בסלון? הנה, הנה, תראה, אני כבר, הנה זה התחרות שלי, אתה רואה אותו? לא, אתה מגיע לפניו. כן, אתה רוצה לשאול פה על המצפה? תמיד זה אקשן פה. אני יודע, אבל אם תרקים אותך, תלווה. הנה, הוא התחיל להרביץ לי. בוא, אתה רוצה רצים.
נו, אבל אני לא מצליח, אז זה פה. אוי, זה מישהו מטורף. היי, אני את זה... זה לא נחשב. בטח. איזה שם, פסה. בוטים ובוטים ו... איזה קרה, זה נקודה לוהטת לפעמים. זה נקודה לוהטת. אני יודע, אבל אם אתה לוקח את התאיבה, זה... רגע, רגע, אני יכול לעשות שנות קצת. לא, זה לפעמים לוקחים אותי. היו כאלה שערכו רק על הפטיש, אחי, הרגו אותי עם הפטיש הזה. הם היו דו. לא, ברור לי שהם היו דו. זה נחמד, רגע, לא עשית את זה כבר? אה, יפה. למה הזמני שעד לך עולה דובלתי עם הקונקורט הזה? אה, אוקיי, זה של ה... יפה. נשבור אותו. נעשה בחדר החדש שלי, אני אעשה בדף כדי שאתה יודע לבוס. יפה. לא, אבל איפה לי יש חמוק מופיטי לכך שזה היה לצד? כן. בסדר, לא התחיל, לא התחיל. מה, אני אשתם בו? יפה. אתה. נכון, לא, מה דבורה? מה, אני מבטא את שמות. איך חמוק? היית את הכחול מאחורה? אני מבטא את שמות. תדבר איתו. מה אני רואה? מה? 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 אוי, שסיחקנו אותה באמת. אני לא יודע כל כך מה הולך פה. מה אני? מה אני? פעם ראשונה שאני רואה עם הדם שלך. אתה מכיר את הבעל הזה שנכנסים למכונית מאוד כזו? לזה, לכספת? לחביות, לא, לחביות. ואני פשוט מעיף את הכל משהו. עוד פעם. אין מצב שאני פה לבד עוד פעם. למה עליי, אתה רואה? לא, אבל אתה מגיע... לא ממש מגיע. לא, בואי. אני אגיע ולפני... לא להסתיר, אין. אני הולך להיות אינטנזיביה. אילה, אתה רואה? יש לי מלא אוכל. יש לי גם ספסטורת, כאלה, כמה... לא כרגע, בכל מיני. אכלת לשישי? מה אכלת? אכלתי צהריים ענק. יש לי קול בחוק, עשיתי אותו. יותר מוכרח, אני באמת הכל נשמע טוב. לך לבוא, לך לבוא, לך לבוא, טוב? נשמע? אה, והבנתי שאתה... אני הייתי הורה בקווה. הרימון הזה די טוב. אתה יכול לזרוק את זה על עצמך, חבר שלך זורק פה, שזה הולך להיכנס עוד איך, ואתה שם את כתמול לאנשים מול השם. שאלה אם אי אפשר להיכנס לזה, ניסית להיכנס לזה, זהו. אבל זה משהו זה... אני לא רוצה זהב, אנחנו לא נציגו לי שם.
אתה יכול לסדר את הלו? לא, לא, אני חושב שאני איני. היית, אני זוכר, אני זוכר, אני זוכר. אני יודע איך אתה בא, אני מעניין. תגיד, אני גם שותה יותר. ילד. לא בטוח. אני לא שותה, אני אגב. זה סנאקר, זה DMR. אני לא בטוח, זה נכתב לפני זה, אבל ש... עם כדורים של... זה לא מצחיק. כמו שאתה מבין מאיזה אני... היי. יאללה לקבלת. אוי, אוי. אתה יודע, אתה בולע. אתה אוכל, אתה בונה. זה לא רץ מוכן בשתייה בפה. זה לא רץ אותה. איפה עוד אותה? אני יודעת. לא עוד אותי. עוד לא מזה לכם ירים בכלל. רגע, שנייה, אני צריך לראות אותה. תראו, זה תמיד איתם. להסתיר לי. תראו, אני לא חושב. לא, אני לא חושב. בשביל מה, אתה אומר, סתם. למה אתה לא תקיל, מה אני רואה? לא יודע. שלום אילון! שלום החמוד. וואו, אתם רוצים... דיברתי DMR בלי כוונת, מה זה עוזר? אבל רגע, זה אומר שיש שם מישהו שמחיר אותו אם לא קיבלתי שלושה. איך זה? זה חתיכת לום. אתה התפלה? יש לי שימיש. רגע, שנייה, משהו לא מסתדר לי, עוד שני שאמר לי לקפוץ. טוב, איתן, לפחות תיכנס את המקלח. איתן. מה זה משנה? לא, יאללה, תגמור עם זה כבר, היית כבר מסיים. גם אחרי זה כבר תוריד. איתן. טוב. מה, אני חוזר ונגיד הרבה. הנה מישהו, ידעתי. אוי, נו באמת, חשבתי אתה בא לשים שוקולים. לא, הייתי צריך גם להחליט מה זה שוקולים, אולי הייתי נמצא. לא רק כזה מתחתיי. לא, אבל זה נוגע בזה. בטח. אורה, אלוף, באמת בפרסום. לגמרי. יפה, מה זה הבוט הזה? מה אני אומר? וגם נגיד יש לך אילים? בעזי? כן. שילים שלך? זה עכשיו בוגר. כן, יכול להיות. זה עכשיו עונה שהתלהגו מפילי הזה. כן. איפה הבוט המסריח הזה? נהבה אליו. איתנו, שלא אתה מקבל? כוחה הרבה סתם. מה, הייתי שומע בזה, אתה רוצה שיש בוט בלופי? זה קטע שלא ראיתי אף פעם. אני לא ראיתי בוט בלופי, אתה קונן לנו. מה זה שומע? תעלה את זה, תעלה את זה. תעצור את ה-30 דקות, אני לא ראיתי את זה אף פעם.